Это родители Миша и Ира. И, наконец, Симона. Ну вот, загородил мне все. Первый раз вижу такой ритуал. А? Никогда такого. Да я тоже такого не вижу. Говоришь сразу. Ну, это вот, что ли, сейчас как раз процесс венчания? Да, но я первый раз такое вижу. Да? И никогда не видела так, чтобы прикрывали, я даже не знаю, это, по-моему, талит называется, это просто дочка. Да, это талит по-турецки сцена. Обычно это одевают мужчины, когда идут в синагогу мальчик. Красавец. Все дело. Это свекровь, да? В красном это. זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה בו. זה לא מובן מאליו היום שאנשים בכלל מתחתנים. וזה לא מובן מאליו היום שכשמתחתנים, מתחתנים בחופה יהודית עם קידושין. היהדות משווה את החתונה לבריאה. בבריאה נאמר על כל יום וירא אלוהים כי טוב. ורק ביום השישי נאמר והנה טוב מאוד. אנחנו פותחים את הטקס בברכה על היין. Это аутентичный такой, да? Ну, как бы со стороны жениха, да? Больше. Кто? Ну, вот раввин. Я не очень поняла. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר אמר לא טוב היות האדם לבדו ועל כן תדבק נפש בנפש בקדושה ובטהרה. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. אמן. אנחנו עם הטבעות, עם הקידושים. הטבעת במסורת היהודית היא עגולה וחלקה, פשוטה, ללא אבני חן למיניהם. מסמלת את הפשטות שבאהבה. היא נכונה לכל אדם, עני ועשיר כאחד. מעגליות הטבעת מסמלת את מעגליות החיים הנצחית, הנמשכת בין עבר, הווה, ברגע הזה, ואל העתיד. איפה הטבעות? Мне нравится, как он ведет эту церемонию. Очень необычно. Не занудно, как обычно.
הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת, מקודשת, מקודשת. הרי אתה מקודש לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודש, מקודש, מקודש. מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה ונהרות לא ישטפוה. אנחנו עם הכתובה. במסורת היהודית הכתובה היה שטר התחייבות של איש כלפי כלתו, ולתוכנה היה מעמד מחייב כולל סכומי הכסף הנקובים בה. הערב הכתובה שטר מחויבות לאהבה, על הבית ועל הקשר שבני הזוג מבקשים לבנות ולהקים היום ולהכריז בפני. אנחנו בשבע הברכות. 7 זה מספר מיסטי ביהדות. 7 זה שלם, 7 זה בריאה. ואנחנו מבקשים להביא את כל האהבה שנבראה בעולם, את האהבה שלכם ואת האהבה שנוצרה אל החופה הזו, להתחלה החדשה של עודד וסימונה. ולברכות מצטרפים בני המשפחה. המברך הראשון, ג'רי, זה אתה. Chachamim amru, marriage is like a fine wine. If tended properly, it just gets better with age. Nisuin mashul liyayin mishubach. Metaplim bo tov, urak mishtabeach mazman. So, Oded and Simona, as you begin and continue your way together, Baruch Ata Adonai. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. אמן. סבא, שמואל, לך יש את הברכה השלישית. אני אבוא אליך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יצר העם. כל הכבוד, יוצר העם ויוצר האדם, מהאדם נוצר העם, אז הלכת רחוק סבא, כל הכבוד. נדב ומתן לברכה הרביעית. בואו לפה, אתם לא יכולים לברך מאחור. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר האדם בצלמו בצלם דמות תבניתו והתקין לו ממנו בניין עדי עד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. שרון, שרון, בוא לפה, זה מנוקד אצלי, כדאי לך. סוס תסיס ותגל ההכרה, מקיבוץ בניה לתוכה ושמחה, ברוך אתה אדוני, משמח ציון בבניה. כבוד, נעמה. ססטרה ז'ניחה. חיים אהובים, כי שמחך יצלך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני, שמח חתן וכלה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה
חתן וכלה, גילה, רינה, דיצה וחטא ואהבה ואחווה ושלום ורעות. מהר אדוני אלוהינו יישמע בהרי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצהלות חתנים מחופתם ונערים ממשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח החתן עם הכלה. אמן. עודד, תן לאשתך לשתות. סימונה, תני לאישך לשתות. על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. לחיים. אנחנו שוברים כוס. חכה רגע. למה אנחנו שוברים כוס? אולי זה הפאזל הגדול ביותר בתוך טקס נישואים. מיד אחרי שעודד ישבור את הכוס, אנחנו נצהל ונמחא כפיים ונבוא לחבק, וכך צריך להיות. המסר של הכוס הוא הפוך מהתגובה שלנו. תדבק לשוני לחכי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. לך על זה.